בתום סוף שבוע של דיונים במשרדי הממשלה על עליות המחירים, הבטיח היום ראש הממשלה נתניהו לבלום את גל ההתייקרויות. שר האוצר עובד על תוכנית מול רשות החשמל ושר האנרגיה כדי לצמצם למינימום כל התייקרות. הוא יגיש את ההצעות במהלך הימים הקרובים, ונמשיך לדאוג להמשיך את הוזלת המחירים לצרכן. אבל בינתיים נראה שהדרך לפתרון רוחבי הולכת ומתרחקת. בשבוע שעבר הודיעו שרי האוצר והכלכלה על כוונתם להקים ועדה לבחינת יוקר המחיה בראשות הפרופסור ירון זליכה. אני לא פוחד מהאנשים האלה ואני יודע בדיוק מה צריך לעשות. עמית אומר. רק צריך לתת לנו את המספר חודשי עבודה ולאפשר לנו לעשות את זה בצורה מסודרת. אלא שבשבוע שעבר הודיע היועץ המשפטי במשרד האוצר לכחלון כי הוא פוסל את המינוי של פרופסור זליכה לראשות הוועדה משום שהוא מצוי בניגוד עניינים. כחלון מצידו החליט שלא לוותר. הוא הגיש ערעור ליועץ המשפטי לממשלה ותקבע ישיבה בנושא הזה. תקבע פגישה עם משרד המשפטים שבה אני אהיה ואני אבוא עם עורך הדין שלי, ושם אנחנו נפריך את חוות הדעת המשפטית התפורה הזו, שכל מטרתה היא למנוע מאביר איכות השלטון לטפל בבעיית המונופולים בישראל. תאריך לדיון הזה עדיין אין. המשמעות, תחילת פעילות הוועדה תמשיך להתעכב. הציבור דורש פתרונות, לא עוד ועדות, קל וחומר שאנחנו רואים איך כל המינוי הזה הולך ונתקע. אי אפשר לחכות עכשיו שבועות השבועות מה שיחיו לקבי זליכה. בתוך כך הוכרע כי גם חלק מהלחמים בפיקוח יתייקרו בקרוב. אנחנו נפעל לכך שהמחירים לא יעלו, העברנו זאת גם למאפיות בנושא הזה תוך מתן פיצוי. במידה והם יתעקשו, נדאג להעביר בחקיקה הסמכויות אלינו. המאפיות סרבו להצעתו של השר כהן לקבל מענק במקום להעלות מחירים, ולמרות זאת הוא התקפל מיומו. הצדדים הגיעו לפשרה, שלושת המוצרים הבסיסיים ביותר, בהם לחם אחיד כהה ולחם לבן, אמנם לא התייקרו, אבל בתמורה שאר המוצרים כמו החלה והלחם הכהה הפרוס יעלו בשיעור גבוה יותר ממה שתוכנן, של כמעט 4%. וברקע כל זה מחאת הצרכנים ממשיכה ועוברת להתמקד בחברות המזון. אנחנו מתחילים כבר עכשיו בחרם צרכנים ענק על המוצרים של אוסם. אנחנו קוראים לכם לא לקנות, ואוסם זאת רק ההתחלה. בנוסף, מתוכנת הפגנה נוספת במוצאי שבת, המוקד המרכזי, אותו מוקד כמו בהפגנה הראשונה, צומת עזריאל בתל אביב, אבל הפעם מקווים המארגנים שמספר המשתתפים יהיה גדול יותר.